שלושה ימים אחרי האסון שבו איבד איתן בירן בן חמש את משפחתו, היום הוא פקח לראשונה את עיניו, דודתו איה הייתה לצידו. אנחנו יודעים שהוא התעורר לכמה דקות, אבל כרגע הוא פשוט מונשם ודם, זה מה שידוע לנו. ואנחנו מחזיקים אצבעות שבעצם שהוא יתעורר ויהיה חזק. הלילה הייתה פריצת דרך בחקירה ונעצרו שלושה חשודים במעורבות בתאונה. מנהל החברה המפעילה את שירות הרכבל, מהנדס הרכבל וראש השירות בפועל. השלושה חשודים בעבירות הריגה, רשלנות ועוד. בשיחה מיוחדת עם כאן חדשות, מספרת ראש צוות החקירה אולימפיה בוסי על הסיבה לאסון. Questa però è la causa, diciamo, che ha determinato la caduta della funivia. La mancanza di questo freno avrebbe dovuto ha impedito alla cabina di fermarsi quando il cavo, che è quello invece trainante, si è spezzato. שלושת החשודים שנעצרו הודו כי על הקרון הושארו במכוון שני התקני מזלג בשל תקלה שהייתה ברכבל. Presentava delle anomalie tecniche che avrebbero dovuto essere aggiustate, rimediate. In attesa dell'intervento, o forse per non fare questo intervento, è stato disattivato il sistema frenante. Questo è quello che in questo momento ci risulta, ma naturalmente le indagini sono ancora in corso. בצהריים נערך בנמל התעופה במילאנו טקס זיכרון לעמית, טל, תום, פלג בירן ויצחק, איזי וברברה כהן שנהרגו בתאונה. את הטקס ארגנה הקהילה היהודית במילאנו. נפרדנו מחמישה ארונות, ארון קטן באמצע, קשה. כולנו הפך להיות משפחה אחת, כולנו אבלים. אנחנו לא אנשים זרים, אף אחד לא נשאר אדיש, כולנו בוכים. הערב נוחתים בישראל גופותיהם של חמשת בני משפחת בירן פלג כהן. הטיסה המיוחדת על שמו של סב המשפחה יצחק איזי כהן, לשעבר בכיר באלעל, הביאה איתה גם את בני המשפחה הכואבים מאיטליה, ואיתן עדיין בבית החולים. אנחנו מתים כבר לראות אותו, רוצים כבר להיות לצידו, כולם מחכים לו. אנחנו רוצים שפשוט הוא יראה את משפחה וסביבה, ובאמת שכונה, אנשים שרק רוצים לעזור לו ולתמוך בו, ושהוא אף פעם לא יהיה לבד, התחושה שהוא לבד אף פעם לא תהיה לו. לגמרי. ראש צוות החקירה בוסי ביקשה גם היא לשלוח מסר למשפחתו של איתן. L'Italia intera sta pregando per questo bambino, il fratellino, che è l'unico sopravvissuto e che è davvero un miracolo che sia sopravvissuto. E tutti stiamo molto vicini a questo bambino e speriamo davvero che possa guarire. Sappiamo che ci sono i suoi zii che sono venuti da Israele per stargli vicino e questo un poco ci conforta sapere che non è proprio solo. אחר יערכו הלוויותיהם של עמית, טל ותום, וביום שישי יובאו למנוחות יצחק וברברה.